נעבור כאן לשלב הסיכומים, שתתחיל עם הנשיאים. עם אריה, אני רואה אותך, תפתח, בבקשה. כנס מרתק ומאלף, מפגש רב-תחומי ומגוון, חווינו כאן תמהיל מצוין בין טכנולוגיה, כלכלה וחברה, אפילו ירדנו לרזולוציה של דמוקרטיה וחופש הפרט. יש מקום לשקול להפוך את הכנס הזה לאירוע שנתי קבוע בגליל, ולהוות שופר לאומי לשני המרכיבים, גם קדמה טכנולוגית וגם צדק חברתי. תודה רבה. תודה אריה. ניסים, בבקשה. אני רוצה להודות לכל מי שתרם לכנס החשוב היום, למארגנים שעשו עבודה נפלאה, לדוברים שהקדישו מזמנם היקר ולקהל הרב שהשתתף בכנס. הכנס היה חשוב ומרשים. אני שמח על שיתוף הפעולה המוצלח עם ברודה, עם מכון נאמן, ומקווה ומאמין שגם בעתיד נמשיך בשיתוף פעולה פורה ומוצלח. אני מקווה שהתובנות והתוצרים של הכנס ידחפו לכיווני חשיבה שישפיעו על קובעי המדיניות וגורמים שיכולים לשנות מגמות וכיווני התפתחות בתחום החינוך, להשפיע על התמריצים להנעת שיפורים טכנולוגיים, ולהניע להעזה ולחשיבה על שיטות חדשות ודרכים להשגת צדק חברתי ולהבנה שצדק חברתי טוב לא רק לאלו שישפרו את מצבם הכלכלי והחברתי, אלא גם לאחרים שיזכו לחיות בחברה יותר שוויונית ופחות מנוכרת, חברה שתושפע פחות מקנאה וצרות עין ויותר מאכפתיות, מתחשבות בזולת ומאחווה ושלום. תודה, ניסים. בהחלט זה היה כנס מכובד, קראנו לו הכנס הראשון, אז זה ברור שיהיה גם כנס שני, שלישי, נעשה מזה מסורת ברשותכם. יהיו לנו יותר מ-200 משתתפים לאורך כל היום, זאת אומרת שהתוכנית הייתה בהחלט, כמו שאמרתם, מאוזנת במסגרת הזאת. באמת אנחנו רוצים להודות למרצים ולמשתתפים והמתמידים וכולם, ולאחל לעצמנו עולם יותר טוב. יוסי, אתה עוד רוצה להגיד משהו יגיל? כן, רק מילות תודה, אביגדור. קודם כל לך, על המחיה ביד רמה של הכנס שהיא לא קלה בזום, לחברי הוועדה כמובן המארגנת, לשני הנשיאים, אריה וניסים, שנתנו במה לכנס חשוב, חלוצי, מקורי זה, שיהווה, כמו שגם ניסים גם אריה ציינו, סנונית ראשונה של סדרה של כנסים שיתקיימו בעתיד, כמו שיש כנס הרצליה בקיסריה. אני מקווה שגם הכנס הזה יישא שם וישא איזשהו דגל של טכנולוגיה בחברה גם בהמשך. תודה כמובן לכל מי שהשתתף, לאלה שהציגו ולאלה שכמובן הגיעו לכנס, מאוד חשוב. ואחרונה חביבה, תודה לשירי אייזק, שהיא מנהלת לשכת הנשיא באקדמית, שבאמת ידה הייתה בכל במסגרת הכנס, ותרמה רבות, הרבה מעל ומעבר למה שמצופה, אז תודה גם לשירי. תודה לכולם ולהתראות. תודה, וכמו שאומרים בכנסים רגילים, דרך צלחה וסיום פתוח הביתה. אתם לא צריכים לנסוע כאן, אני מקווה. ושיהיה טוב, שלום עלינו ועל כל עם ישראל. והרבה בריאות. תודה, שאפו לכולם, תודה. ביי ביי.